דייגו מרדונה מעולם לא היה מאמן גדול, אפילו לא מאמן טוב. אבל לתועדי קבוצת חימנסיה לפלטה זה ממש לא מעניין. מרדונה הוצג אמש רשמית מאמן הקבוצה שנמצאת במקום האחרון בליגה הארגנטינית לאחר 5 מחזורים. והאוהדים הם שכחו לרגע את הטבלאות וההפסדים והעניקו לדייגו קבלת פנים כמו שרק הם יודעים להעניק. העיר לפלטה הסמוכה לבואנוס איירס לבשה חג בימים האחרונים לקראת הגעתו של המלך. הרחובות התמלאו דוכנים, חולצות גלים נמכרו כמו לחמניות. תוך כמה ימים הצטרפו למועדון לא פחות מ-5,000 חברים חדשים. Es el más grande del mundo. Para mí es Dios. No sé. No tengo palabras porque lo adoro Maradona. בתוך כל האופוריה קשה היה שלא לשים לב שמרדונה מתקשה מאוד ללכת ואפילו לדבר. Yo quería necesitaba vivir uno de los últimos años míos. En mi país y después veo qué hago. מצב בריאותו כמעט תרפה את החתימה, אבל במועדון החליטו בכל זאת להסתכל. בשנים האחרונות שמו של דייגו עלה לכותרות בעיקר בשל הליכים רפואיים. בחודש ינואר השנה הובא לניתוח חירום לאחר דימום בקיבה, וכעת הוא מתאושש מניתוח בברך. Lo que sabemos todos, supera todas las barreras posibles, así que eso más que explicarlo yo como dirigente te lo explico como espectador. Maradona supera todo lo que nosotros pensamos. זו התחנה השישית של מרדונה בתפקיד מאמן. הוא אימן באיחוד האמירויות, ארגנטינה, ובשנה שעברה בליגה השנייה במקסיקו. בכל המקומות פוטר או התפטר בלי שרשם שום הישג ממשי. ב-2010 הוביל את נבחרת ארגנטינה עד לרבע גמר המונדיאל רק כדי לחטוף תבוסה 0-4 מגרמניה ולחזור הביתה מושפל. Esto es lo más duro que me tocó vivir, es una trompada de Muhammad Ali. המשימה שלו הפעם לא תהיה להניף גביע אלא להשאיר את הקבוצה בליגה הבכירה. כפי שזה נראה, גם אם ייכשל, האוהדים יוכלו לפחות לספר לנכדים שפעם אלוהים בכבודו ובעצמו אימן כאן.